כתוצאה מיכולות ההגנה שלנו וההתנהגות האחראית של הציבור, אין נפגעים בנפש. היו מספר פגיעות במרכז הארץ, באזורים אזרחיים, היו גם פגיעות בבסיסי חיל האוויר, בנבטים ותל נוף. פגיעות אלו לא פגעו במטוסים ולא פגעו בכשירות חיל האוויר. בסיסי חיל האוויר, גם נבטים ותל נוף, מתפקדים באופן מלא. האופן בו נגיב למתקפה הנפשעת יהיה באופן, במקום ובזמן שנחליט, בהתאם להנחיית הדרג המדיני.朋友都知道我是很挑剔的，防晒乳我选 Kate 皇家呵护抗光清爽高防晒凝露，因为它有媲美蓝光神盾的炸造植萃，保护我在阳光下延缓肌肤老化，维持青春弹力，可以防御工作环境里的3C商品各种光源对肌肤的伤害，擦起来清爽不黏腻。我特别喜欢它做到海洋友善，365天，天天抗光抗老化，是我的保养日常。你呢？呵护您，呵护全家人，专属你的 KS Royal Care 抗光清爽高防晒凝露。